אז מה קורה כולכם? הגעתם לבלוג העשירי של ירין קניאס. בבלוג של היום אני, יגור וטים עושים מפגש רעות. ועכשיו אני מזמין את יגור להיכנס למצלמה. שלום. תגיד ערב טוב. ערב טוב. כנס. איך המרגש לעשות מפגש רעות? כן. לא רואים אותך? הנה רגע אני אזיז. בוא. הנה בוא כנס, הנה. רוצה להוסיף משהו? כן, שיהיה כיף. זה טוב. הנה. רוצה עוד משהו להוסיף? יגור. לא. מעולה. תכירו, עכשיו טים ייכנס למצלמה. שלום. זה טים, אתם ראיתם אותו בוולוג השישי במפגש עם החברים, נכון? כן. עכשיו הנה יגור שוב ייכנס, כנס למצלמה יגור. עכשיו רואים אותך. לוולוג הזה קוראים ולוג מפגש רעות עם כל החברים, כן? כן. ובואו נתחיל בוולוג. טוב חברים, עוד לא הגענו לסלון, אז כדאי שאני אחזור אליכם עכשיו. תראו עכשיו מה יגור וטים עושים. חברים, כמו שאפשר לראות כאן, תראו איזה יופי. עכשיו יגור הולך לעשות משהו. תגיד היי. היי. תסתכל על המצלמה. רוצה משהו להגיד עוד? כי אני רואה שלא משנה. מה יש לך? איזה רגש שיש לך למפגש רעות? שמח. ומה כל כך משמח אותך? כיף. כיף לדבר. אני שמח לשמוע. ואיך המרגש? כיף. מעולה. ועכשיו תראו איזה דברים טים הולך לעשות. הוא יגיד לי עכשיו הרבה דברים. טים, איך הוולוג שאני עושה? מצוין. רוצה עוד משהו להוסיף? לא בגלל. סיימת? מצוין. בסדר חברים. אני, טים ויגור הולכים עכשיו לסלון לשחק משחקים. נתראה עוד מעט. טוב חברים, סיימנו לשחק ויגור ייכנס. שלום. עכשיו הוא יגיע רק עד הסוף למצלמה. מה אתה רוצה להגיד על המשחק ששיחקנו? כיף. ומה אתה רוצה להוסיף? שהמשחק היה מעניין וכיפי. מצוין. עכשיו יגור ילך לזה. כן. לאן הוא ילך? ואני עכשיו כולם, אני עכשיו חזרתי כי זה בגלל שאני אספתי את הטאקי. כל הכבוד לטים שעשה את זה. אז סיימנו עם הטאקי וחזרתי אליכם כמו שהבטחתי לכם. שנייה, שקט. סליחה, פשוט היה רעש. חברים, אני אחזור אליכם. עכשיו אני וטים נשחק דמקה. נחזור אליכם שנסיים לשחק דמקה. זה היה הוולוג שלנו להיום. אם נהניתם, אל תשכחו, תירשמו כמנוי, תלחצו על הפעמון, תנו לייק. הסרטון צריך להגיע ל100 לייקים. כן. טים מסכים איתי, נכון? נכון. בסדר, ואנחנו נתראה בוולוג הבא. ירין קניאס היה כאן ביחד עם טים בומבו, ואנחנו נתראה בוולוג הבא. יאללה ביי.